מחר האיחור היה פקק גדול, לקח לי שעתיים ועשרה להגיע, ברוך השם. דרכי ציון כבר לא אבלות. אם כן, אנחנו בעמוד צדיתת בקריאה הגדולה. נתפס בלוח ארץ צבי שנת תרסך, הוצאת המוסד שערי תורה ביר הקודש יפו, תרסך. מה זה קריאה גדולה? קריאה גדולה, הכוונה דבר אחד שמתרכזים עליו בכל כוח. אם אני שם דבר רחב על שטח, הוא לא חודר. אבל אם אני לוקח מסמר ומכה בו, הוא חודר. קריאה גדולה, מתרכזים בדבר אחד. אבל כל התורה היא חשובה. זה נכון, אבל כפי שמוסבר בספר מאמרי הראייה, במאמר עיקרים, זה נאמר בזמנים רגילים. זאת הייתה קושיית הרדווז, שנשאל, הרי יש עיקרי אמונה. אם כן, מה הם עיקרי אמונה שהרדווז מאמץ? של הרמב״ם, של רבי יוסף אלבו, של רבי חסדאי חסגס, של רבי שמעון בן סמח דורן. הוא עונה, אין עיקרים. הכל קדוש, הכל חשוב. הוא צודק. אבל גדולי עולם שקבעו עיקרים גם צודקים. אז המשל במאמר עיקרים הוא, אם יש אדם רגיל, צריך לטפל בבריאותו בכל דבר שיש בו. מן הראש עד קצה האצבע. אבל אם אדם מגיע מתאונת דרכים, מרוסק לגמרי, אז יש התמחות. רופא טראומה צריך להציל את הכי חשוב, את הלב, את המוח, מה שנקרא בהלכה איבר שהחיים תלויים בו. ומה הם שאר האיברים? כרגע לא נתעלם מהם, ואם האיברים שהחיים תלויים בהם יתרפו, גם אחרים יתרפו. אבל כרגע צריך להתרכז בהם. כמובן, השאלה הכבדה היא לדעת מה איבר חיוני. אז בגוף אנחנו יודעים, אבל באומה, מה הדבר הכי חיוני? זו אחריות גדולה להכריע. כמובן, היסוד הזה של העיקרים זה לא החכמים המציאו. זה כבר כתוב בסוף הגמרא מכות, שיש תרי"ג מצוות, בא דוד, צמצם אותם ל-11, וישעיהו ל-7, ל-5. ומיכה ל-3, אהבת חסד, עשות משפט וצדק, וחבקוק ל-1, צדיק באמונתו יחיה. לא שאחרים לא חשובים, הכל חשוב. השאלה היא מאיפה מתחילים.
אתה צריך לכבוש את היעד המבוצר. השאלה מאיפה לתקוף, איפה נקודה האויב שאפשר לחדור, ודרך זה לכבוש את כל היעד המבוצר. צריך לאתר את הנקודה. אם כן, כן. זה האיבר החשוב או דווקא האיבר שדרכו מתחילים? זה אותו דבר. הלב הוא חשוב. אם הלב נופל, הכל נופל. ואם הלב מחזיק, נצליח את הכל. האם אני יכול לקרב בדרכים עוקפות, לא ישר לנקודה? פחות חשוב. לא משנה, זה נקרא חשוב. חשוב זה נקרא איך אפשר להציל. זה נקרא חשוב. רק זה יכול להשתנות. כי החולה הזה הוא הלב שלו בסכנה, והחולה הזה המוח שלו בסכנה. צריך לאתר מה מסוכן. וזה יכול להשתנות מחולה לחולה ומדור לדור וכו' וכו'. מה בסכנה ומה להפך. מה נקודת ההצלה, זה אותו דבר. נקודת הסיכון ונקודת ההצלה. איך אנחנו נבחין את זה? ההכרח הוא עכשיו הפתגם היותר שגור בעולם. המפתח יהיה ההכרח. כמובן, הרב קוק לא צריך את ההכרח. הוא יודע, הוא בעל רוח הקודש, אבל זה מאמר בלוח. זה מאמר עממי. עממי, פשוט, חזק וחודר וכלום. הרב קוק ידע לכתוב עמוק, הרב קוק ידע לכתוב פשוט. הרב קוק ידע לכתוב הלכה, הוא ידע לכתוב אגדה. כמו ישו אבינו, איש אשר רוח בו, היודע להתהלך עם רוחו של כל אחד. זה מאמר עממי. ולכן צריך לדבר בצורה שחודרת להמון. עכשיו ההכרח הוא עכשיו הפתגם היותר שגור בעולם. סליחה? מה זה אחר? הכוונה שיש מהלכים היסטוריים מוכרחים שאף אחד לא יוכל למנוע. כמו שיש חוקי טבע, אני מחזיק את הנייר הזה, יש הכרח שהוא יכול. שום דבר לא יעזור, זה חוק הכבידה. וכמו שיש חוקים בטבע, יש חוקים בהיסטוריה. ואי אפשר לעכב אותם. יש גם חוקים בביולוגיה. אם אתה אוכל ככה, יהיה לך ככה, כדור כזה, כדור כזה. זה נקרא הכרח. אפשר היה לחשוב שההיסטוריה היא שבשבת, שלא נשלטת על ידי אף חוק, שמתנועת מכיוון לכיוון. לא נכון. יש חוקים. זה שגור. איפה זה שגור? בזמן הרב קוק, בקומוניזם. מתי המהפכה הקומוניסטית? בתו רש עין חט. נכון? תו רש עין חט. המהפכה הקומוניסטית. מה זה המהפכה הקומוניסטית? למניינם? מה זה למניינם? המהפכה הקומוניסטית. אחרי מלחמת העולם הראשונה. תוך כדי מלחמת העולם הראשונה. 1905. נכון. לא, לא. מלחמת העולם הראשונה זה 900. לא, הקומוניזם התחיל...
קומוניסטי, אבל המהפכה הקומוניסטית, מלחמת העולם הראשונה תרעד, תרעך. מהפכה קומוניסטית תרעז. פה זה תרסך, אבל החריש של המוחות התחיל לפני כן. קרל מרקס אמר שיש חוקים בהיסטוריה, ואף אחד לא יוכל לעכב אותם. אז בשביל מה אנחנו פה? אם אתה תופס מה כיוון ההיסטוריה, ואתה שותף לאותו כיוון היסטורי, אז זה יעבור יותר בקלות. אם אתה עושה שרירים, אז יהיה הרבה שפך דם. יהיה זה יהיה. השאלה אם זה יהיה בקלות או לא בקלות. מה אפשר לדעת מה יהיה? קומוניזם. יש לנו חיוך הדין על הנבואה שלו, שזה יהיה. אבל עכשיו מדברים על העיקרון. כלומר, יש חוקים שמנתבים את ההיסטוריה. זה נקרא, מהם החוקים שלו? חוקים מטריאליסטיים, חומרניים. קוראים לזה מטריאליזם היסטורי. הכלכלה היא שמנתבת את ההיסטוריה. בהתחלה האדם היה חי בודד ביער, אחר כך משפחה, שבט, אחר כך כפר, פרובינציה, אחר כך מדינה, אימפריאליזם, ואחר כך קומוניזם. זה הכרחי. כלומר, מה גיבש, לפי שיטתו של קרל מרקס, מה העביר ממשפחה לכפר? הכרחים כלכליים. כי אתה לא יכול לגדל גם עגבניות, גם בגדים, גם כיסאות, צריך גנים. ואחר כך מדינה, קפיטליזם, עשירים, קפיטליזם, ועכשיו אינטרנציונליזם סוציאליסט. קוראים לזה המטריאליזם ההיסטורי. קרל מרקס וחברו אנגלס. כמובן, זה לא נכון. לא הכלכלה עושה את ההיסטוריה, אלא מה עושה את ההיסטוריה? הרוח עושה את ההיסטוריה. מה שנקרא אידיאליזם היסטורי. אידאות, אידיאלים. וזה המאמר הבא, למהלך האידאות בישראל. אידיאליזם היסטורי, מטריאליזם היסטורי. גם אצל הגויים יש אדם עם אידיאליזם היסטורי, הגל. פילוסוף גרמני, הגל. לא להתבלבל. הגל, אנגלס. זה דומה, אבל זה לא אותו בן אדם. אבל זה לא הנושא שלנו כרגע. האידיאליזם ההיסטורי, מהלך האידאות, מאמר ארוך ארוך, איך האידאות, המחשבות, האמונות, הן מעצבות את ההיסטוריה. אבל קרל מרקס, מה שמעצב את ההיסטוריה זה יחסים כלכליים, הכרחים כלכליים. אבל כרגע זה לא מה שמעניין אותנו. מה שמעניין אותנו זה מה שהוא דיבר על ההכרח. יש הכרחים, יש הכרחים היסטוריים, שום דבר לא יעזור לך, זה יהיה. אז אנחנו לא מסכימים עם מה שהוא תוקע בתוך ההכרח, אבל אנחנו מסכימים עם העיקרון של ההכרח.
חוזר על עצמו ההיסטוריה הזאת? מה? ההכרח הזה תמיד חוזר על עצמו פעם אפיריזם? אתה שואל, האם אותו הכרח חוזר או לא? איך זה עובד על זה? כל הזמן חוזר על עצמו? אתה שואל אם אותם ההכרחים חוזרים? כן. לפי מרקס לא. כל פעם זה הכרח אחר. הסברתי קודם. פרטי, משפחה, שבט, עיר, מדינה, הסברתי קודם. ואם אתה מדבר על איך קוראים לזה, אידיאליזם ההיסטורי, ארץ ישראל, גלות, גאולה, לא חוזר, לא חוזרים לגלות. בסדר? אבל זה לא הנושא שלנו כרגע. הנושא שלנו שלפי שיש כיוון היסטורי שלא תוכל למנוע. אנחנו אומרים, זה ריבונו של עולם עושה. ואיך הוא עושה? דרך שלוחיו. ומי זה שלוחיו? האידאות, המחשבות. התודעה לפעמים אומרים. אבל זה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו זה שהמילה ההכרח הוא עכשיו הפתגם היותר שגור בעולם. אנשים מדברים, הכרח, הכוונה מהלך היסטורי שלא תלוי בנו. אם אתה רוצה אתה שותף, אם אתה רוצה אתה מפריע. אם תהיה שותף, זה ילך יותר טוב, יהיה לך נעים. אם אתה תפריע, זה ילך יותר לאט ואתה תידרס. יש עגלה עם 8 סוסים, מושכים קדימה, דוהרים. אבל יש סוס אחד, הוא מושך הפוך. סוס, זה לא יעזור לך. אתה לא תוכל לבד לשנות כיוון העגלה. אבל אתה תידרס. אתה תפריע, נגיע פחות מוקדם, ואתה תידרס בדרך, וגם תפריע לאחרים. אז סוס, קצת שכל, תראה מה הכיוון, ותשתלם בכיוון. הוא הפתגם, עכשיו הפתגם, היותר שגור בעולם. כלומר, אם אתה רוצה לשכנע אנשים, אתה צריך לשכנע אותם על יסוד דברים, שהם מאמינים. אם אני רוצה לשכנע בן אדם לקנות את הספר הזה, מה הוא אדם עושה? הוא לאומי. זה ספר לאומי. הוא דתי. זה ספר דתי. הוא עמקן. זה ספר עמוק. הוא אוהב ליהנות. נהנים מאוד. צריך לדעת איך אתה מוכר את הרעיון. כמובן הכל אמת. אתה רוצה למכור מקרר במאה שערים, אתה עושה תמונה גדולה, רב זקן עם מקרר, ואומר, דוס, איזה מקרר. אז יקנו את המקרר. הוא חושב שאם יקנה את המקרר, הוא יזכה לחוכמה של הרב. אבל אם אתה תשים תמונה כזאת בצפון תל אביב, למחרת, כל מי שיש לו מקרר כזה, ישימו לי עוד הפח אשפה. הוא יתבייש. אתה צריך לשים מקרר עם אישה נאה. אז הוא יחשוב שאם הוא יקנה את המקרר, הוא יתחתן עם האישה הנאה. אבל אם אתה שם תמונה כזאת במאה שערים, תוך דקה זה מרוסס. לכן, זה נקרא בגמרא תלי תניא ולא תניא. אתה תולה דבר מפורש ודבר לא מפורש, להפך. אתה רוצה לשכנע דבר בגמרא על יסוד משנה שכולם מקבלים. כולם מקבלים יסוד ההכרח שהוא יסוד אמיתי. הסברנו לכם, כזה. אז אנחנו נשתמש ביסוד ההכרח בשביל הקריאה הגדולה. כן. גם בימינו זה הפתגם השגור. האם היום זה הפתגם השגור? לא, היום הקומוניזם כבר קבור מזמן. אתה רוצה לדעת מה הפתגם השגור היום? ההכרח של היום. כן, מה? הפתגם השגור היום. בעם ישראל, ארץ ישראל, זה הציונות.
זה הפתגם השגור. הציונות זה הפתגם השגור. ארץ ישראל, מדינת ישראל, צבא הגנה לישראל, אנשים, איך אומרים? מורעלים על צה"ל, מורעלים על המדינה. אנשים. לא מדבר יוצא דופן, כל זה לא מתמטיקה, זה סטטיסטיקה. רוב עם ישראל היושב בציון הוא חולה על עם ישראל ועל ארץ ישראל ועל מדינת ישראל. אבל אחד אמר שלא אכפת לו ממדינת. אני לא מדבר על אחד, אני מדבר על העם היושב בציון. מאז קום המדינה, ועוד לפני קום המדינה. אחרת לא הייתה קמה המדינה הזאת, אחרת לא הייתה מחזיקה מעמד, אחרת אנשים לא היו הולכים לצבא. גם היום הולכים לצבא. משנה לשנה המוטיבציה עולה ללכת לצבא. אבל יש שלא הולכים. תמיד היו שלא הולכים. אבל המוטיבציה עולה. גם המוטיבציה עולה במילואים. הרי צה"ל, הכוח הראשי של צה"ל זה מילואים. בגלל שאנחנו לא כל כך הרבה במדינה הזאת. אי אפשר רק לסמוך על הסדיר. המלחמות הוכרו על ידי המילואים. יש שיר כזה. כל העם במילואים, רק בישראל. יש שיר כזה. זה נכון. כל העם במילואים, רק בישראל. חוץ משוויץ. אבל בשוויץ, כרגע, אין להם מלחמות. יושבים בבית, עושים אימונים, יש להם נשק, מוכנים. יוצא שזה נכון, כל העם במילואים רק בישראל. ויחידות המילואים, יחידות טובות וחזקות ולוחמות. זה לא מבטל את הסדיר וכל וכל, כמובן. אז זה מה שיש עכשיו. מה שיש עכשיו בעם ישראל, מה שעם ישראל חולה עליו, זה הציונות. יש מאמר של הרב ציודה, תשובה ובירור דברים, לרב סופר, רב חרדי. הוא שואל אותו, למה הרב קוק מסביר עניינים של תורה על פי מושגים לאומיים ולא על פי מושגים דתיים? הוא עונה לו, על פי מושגים דתיים זה רק ישכנע את הדתיים שממילא משוכנעים על התורה. אלא צריך לדבר במושגים לאומיים, כי אנשים הם לאומיים. משל, למה הדבר דומה? באיזה שפה עדיף לדבר? עברית? או אולי ערבית? או perhaps English? תלוי למי אתה מדבר. אז למה מורה נבוכים בערבית? כי הבינו ערבית. אבל עברית זה לשון הקודש. אתה מבלבל במוח. ודאי זה לשון הקודש ולא מבינים כלום. אז כתב פירוש המשניות בערבית, כתב מורה נבוכים בערבית. נו, מה אתה רוצה? הוא לא מבין כלום. שפות אחרות. למה ילקוט מהמלואז כתוב בערבית צפון אפריקאית יהודית? כי זה מה שאנשים הבינו. אז למה הספר צאנה וראנה המכונה צנרנה כתוב ביידיש? כי זה מה שהבינו יידיש. אז מה אתה רוצה לכתוב בעברית שזה סינית? אז צריך לדבר אנשים בשפה שהם מבינים, לא שקרים חלילה. ודווקא נמשיך, כל המון זה יהפך לכל שדי בידי חכמי לב וקדושי רעיון. כלומר, יש פתגם רומאי, כל המון ככל שדי, ווקס פופולי ווקס דיי. ווקס קול,
פופולי העם, ווקס, קול, דאי, האל. מה שהעם אומר, זה מה שהאל אומר. כמובן, זה לא נכון. העם יכול גם לומר הרבה מאוד שטויות. הוא גם יכול לומר דבר נכון, גם יכול לומר שטויות. אז איך נדע? בשביל זה יש סנהדרין שבודק. בהתחלת ספר אורות עמוד א', התעוררו את האומה וכולו ארץ ישראל. זה ווקס פופולי, זה כל המון אמת. אורות התשובה פרק י"ז, התעוררו את האומה לשוב ולארצה. זה כל המון שהוא אמיתי. אבל יש לפעמים כל המון שהוא שטויות. לא דעת הקהל קובעת. אף על פי שיש כאלה שחושבים, רבנים, צריך להתאים את עצמו לדעת הקהל. אתה חייב להיות מכיל, מקשיב, יש עוד מילים, מכיל, מקשיב, מתחשב, מה? מקבל. פתוח. לא נכון. תלוי מה אנשים אומרים. אומרת הגמרא, רב, שכל אנשי עירו אוהבים אותו, זה לא בגלל שהוא יותר חכם, אלא בגלל שהוא מחניף להם. בגמרא, בתורה, זה לא נקרא מכיל, זה נקרא מחניף. מה זה חנופה? אדם עושה דבר רע, ואומרים לו, יפה, יפה, יפה. כי אני רוצה למצוא חן בעיניו. אני שר אצל המלך, כל מה שהמלך עושה, הוא יפה, הוא נפלא, הוא כל הכבוד, הוא. אז הוא מקדם אותי. מותר להחניף לבנו. כלומר, אתה מתקדם יפה בבית הספר, וזה לא נכון, אבל זה נותן לו עוצמה. להחניף לתלמידו, שאלה טובה שאלת, השאלה לא שווה כלום. אבל זה מחזק את התלמיד, מתוך כך הוא מתעלה ומתרומם. אפשר גם איש להחניף לאשתו. יש לי סיפור ילדים ששכחתי את השם, שהבעל, שהאישה, כל מה שבעלה עושה, עושה כל השטויות מהבוקר עד הערב, היא אומרת לו, יפה מאוד, יפה מאוד, כל הכבוד, יפה, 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 יפה. וככה הניסויים שורדים. שכחתי שם הסיפור. זה לא אני המצאתי את הסיפור, כתוב שם. לקוח מהגדה נורווגית. מה אכפת לי נורווגי לא נורווגי? זה רעיון אמיתי. אז לכם, תדעו לכם, ש... הגברים חסר להם בורג, ונשותם אומרים להם יפה, יפה. לא בישיבה הזאת, זה בישיבה אחרת. כל זה בישיבה. אז זה לא כל המון הוא כל שדי. זה לא נכון. תלוי מה. כל המון זה הוא לא נכון. מה, הקומוניזם זה נכון? זה לא נכון. הם אתאיסטים והם רוצחים. הוא רצח סטלין 24 מיליון רוסים. זה כל שדי ואחרים שלח לסיביר. אבל זה בזול לעומת הסינים שהרגו 80 מיליון מתנגדי שלטון. מה זה הרגו? הורגים, ממשיכים. זה כל שדי, זה רשות. לא אמרתי שקרל מרקס היה רשע. אני מדבר על לנין וסטלין וקרוצ'וב וגורבצ'וב יגלה כל אלי וזה, זה פוטין. ראיתי תמונה באלבום, רואים את הרב אליהו מדבר עם פוטין. הרב אליהו הפנים שלו, קורנות קדושה,
רפוקים, מבט נחשי. אמרתי, זהו, פגישה בין מלאך והשטן. אף פעם לא ראיתי, עכשיו ראיתי. זה לא כל עמו, זה לא כל שדאי. זה רשע. אבל, מה נעשה? ההכרח תפס כל המוחות. הוא רוצה לשאול שאלה. הוא, שאלה טובה מאוד. למה היא דווקא מן הכל המון ככל שדאי? אם כל המון צריך לבדוק אותו. זה בהמשך. לא, כי אין מה לעשות. זה מה שההמון מדבר. ההמון מדבר ערבית, אתה צריך לדבר ערבית. זה לא יעזור לך לדבר עברית. הוא מדבר אנגלית. אני בא לאמריקה, אני אדבר בעברית, אף אחד לא הבין כלום, אל תדאג. גם שאני מדבר באנגלית, לא מבינים כלום. הוא מדבר, סורות לארץ, ודבר בשבילם זה סיני. אבל לפחות, מבינים. דווקא הם אוהבים את האנגלית שלי. כי זה לא אנגלית אמריקאית. זה אנגלית אירופאית. אמנם היא מבטא צרפתי, אבל אנגלית אירופאית. אנגלית אמריקאית צריך לדבר עם תפוח אדמה לוהט בפה, שלא מבינים אף מילה. מה זה? You understand line share? מה, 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 מה? ואנגלית, מדברים לאט, מכובד. אז זה מוצא חן ביניהם לראות אדם מלפני 200 שנה. היא מבטא מלפני 2,000 שנה, 200 שנה, כזה מוצר מוזיאוני, כזה, שמדבר אנגלית, מאיפה הוא הגריב את המבטא, ככה אנגלית מדברים. טוב, יס, אם כן, צריך לדבר מה שאנשים מבינים. ודווקא כל המון זה יהפך לו כל שדאי, הוא צריך לעבור גיור. איך? בידי חכמי לב וקדושי רעיון. כלומר, זה לא כל אדם ברחוב יכול לעשות את זה, אלא רק קדושי עליון. דווקא הנחש יהפך למטה אלוהים. כלומר, קרל מרקס והקומוניזם זה נחש. אבל אפשר להפוך נחש למטה אלוהים. אפשר לגייר את ההכרח. מה אתה אומר? הכרח לעשות מהפכה קומוניסטית. אני אומר הכרח להאמין בשם. זה הכרח. זה הכרח, זה לא יעזור. מכל המתאימה לארץ דת את השם כמיים לים וחסים. זה הכרח. לכן כדאי לך עכשיו, כי זה לא יעזור לך. אני מסכים שיש הכרח. הכרח למה? ייתכן שלא יתקמם ותמלא הארץ דת את השם כמיים לים וחסים. לא, זה לא ייתכן, זה הכרח. אני מסכים, זה הכרח. אתה אוהב את המילה הכרח? קניתי. רק הכרח למה? בידי חכמי לב וקדושי רעיון. כדי לגייר רעיונות, זה לא כל בר ורב. כל בר ורב הוא ינסה לגייר רעיונות, הרעיונות יגיירו אותו אליהם. אם תמה נוגע בטהור, התמה הופך לטהור או הטהור לתמה? הטהור לתמה. אלא אם כן זה מקווה. אבל לא כל אחד הוא מקווה, כל אחד הוא כוס. תמיד חכם גדול, קדוש רעיון, הוא מקווה. הוא יכול לטהר רעיונות. דווקא הנחש יהפך למטה אלוהים, אשר בו יעשו אותות ומופתים למען דת כי לשם הארץ. הנה, הוא גילה את ההכרח שלו. דת כי לשם הארץ. אמונה בשם, דבקות בשם, לדעת שהשם אחד ושמו אחד והיה השם למלך על כל הארץ. זה ההכרח. ההכרח זה לא הקומוניזם. עובדה.
קומוניזם נפל. ההכרח זה אמונה בשם. אבל זה הכרח. אי אפשר בלי זה. וזה יהיה. זה יהיה. לא רק בעם ישראל, אלא בעולם כולו. אבל עכשיו נעזוב את העולם כולו, עם ישראל. הרמב״ם אומר, התורה הבטיחה שישראל יחזרו בתשובה. אז יחזרו בתשובה. שום דבר לא יעזור. אז אם שום דבר לא יעזור, אני אשב בשקט. לא. יחזרו בתשובה על ידי העבודה שלך. זה לא יעזור סוס שתמשוך אחורה. יש סוסים, זה ממילא נגיע. אומרים הסוסים האחרים, ככה ננוח. לא. על ידי נביאיו, על ידי חכמיו, על ידי עבדיו, על ידי חכמי לב וקדושי רעיון. שופרים את הנחש למטה אלוהים. ומה הוא ההכרח? יעשו אותות ומופתים. אותות ומופתים, הוא לא מתכוון פה לשכנע אנשים על ידי ניסים. אלא ללמד, להסביר, להעמיק. המילה מופת, נכון? אצל הראשונים. זה גם אותות ומופתים, איזה עשרת המכות, וזה גם מופת. מופת שכלי, מסבירים, מבררים, וכן הלאה. למען דת כי לשם הארץ. זאת אומרת, לא רק למען דת שהשם בשמיים, אלא השם בארץ. או לא, זה לא השם בארץ, לשם הארץ, לשם הארץ ומלואה. יש גם אתאיסטים שמאמינים בשם, אבל הוא שם. זה רעיון תיאורטי, בתיאוריה, כמו שאנשים מדברים. תראה הרב, אשתי בעיקרון ילדה. רגע, בעיקרון או ילדה? לא, ילדה ממש. בעיקרון, כאילו. מה זה כאילו? היא ילדה, היא ילדה, היא לא ילדה כאילו בעיקרון. אבל זה שגרת לשון. אז יש אנשים, קוראים לזה דאיסטים. יש אלוהים, הוא שם ואנחנו פה. עזב אלוהים את הארץ. יש אלוהים, אבל הוא עזב את הארץ. הוא לא מתעניין מה שיש בארץ. הפילוסוף, בהתחלה ספר הכוזרי, הוא מאמין באלוהים. אבל האלוהים הזה לא מתערב מה שיש פה. יש לו דברים יותר חשובים לעשות מאשר כל השמטס וכל האנשים פה. מה, הוא עובדת סוציאלית? אין לו זמן לשטויות כאלה, הוא שם. אתה רוצה להתפלל, תתפלל, ממילא הוא לא מקשיב. הוא לא מקשיב, הוא לא משגיח, הוא לא פועל, הוא יושב לו שם, ועסוק בדברים חשובים, ולא בדברים שלך. כמובן זה לא נכון. מוצאי שבת. אמר רבי יוחנן, כל מקום שאתה מוצא גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שם אתה מוצא ענוותנותו שנאמר, יוצר הרים ובורא רוח, ויתום, אלמנה, וכו'. גם מלכי ישראל, ככה. מלכי ישראל, מלחמות, ומה? ובאישה אל דוד המלך. אישה מתקוע, כן. תראה, הבן שלי יעזה איזה, הוא מקשיב. הוא לא אומר למה את מבלבלת לי במוח. תפני לרווחה, אין לי זמן, אני עסוק. אני עסוק בדברים חשובים. לא נכון. גם זה דברים חשובים. מקשיב בסבלנות, והיא מבלבלת לו במוח. זה תרגיל של יואב. הוא מקשיב, אומר, כן, כן. כן, כן. הוא לא עושה את זה מול המצלמות של הטלוויזיה לפני הבחירות, כי לפני הבחירות אדם רוצה להיבחר. אז הוא הולך לבית חרושת,
לובש סרבל, מבריק בורג, כדי שעניים יצביעו בשבילו. הוא בא לשכונת עוני, לוקח סוכריה, נותן לתינוק, מנשק אותו, או פתאום במימונה, כל אשכנזים הופכים פתאום לספרדים, באים למימונה. אולי במקום לבוא למימונה תלמד רמב״ם כל השנה. שאלתי את הרמב״ם, הוא מעדיף, הוא מעדיף. דבר, וזה הצגות, עושים הצגות לפני הבחירות. אבל דוד המלך זה באמת, הוא דואג לכל אחד. כן. או, שאלה טובה מאוד. טוב, כל הכבוד, כן, מה השאלה? עכשיו כבר אף אחד לא יודע אם אני סתם מחניף או זה באמת. לא, אני לא מחניף, זה באמת. כן, מה השאלה? השלטון הקומוניסטי שלט בעולם בפרק הזמן שהוא שלט. נכון, נכון. אבל הוא רוצה להגיד, זה לא היה מהלך אלוקי בכלל? א', הוא נפל. ב', הם אתאיסטים ורשעים. אז לא היה מהלך אלוקי, היה מהלך אלוקי. הכל מהלך אלוקי, גם אם מישהו גונב זה מהלך אלוקי. הקומוניזם הוא רשות. הוא רשות בגלל שהוא רצח אנשים, בלי סוף, והוא רשות בגלל שהוא אתאיסט. אבל יש ניצוץ של אמת. כל כלי, כל תומה, יש ניצוץ של קדושה. אחרת התומה הזאת לא הייתה מחזיקה מעמד. זה ניצוצות הקדושה ששבויים בעמקי הקליפות. אז מה הניצוץ של קדושה בקומוניזם? הצדק. נכון? הצדק החברתי, הצדק החלוקתי, זה דבר אמיתי, זה בלתי נסבל שיש עשירים ויש עניים. אבל וכי הקומוניזם דאג שלא יהיו עניים ולא יהיו עשירים? יהיו עדיין עניים ועשירים, אלא הם יתחלפו. במקום שזה יהיה הצער, זה אלה. היה אחד, אולי זה קרוצ'וב, הייתה לו חווה ענקית ואוסף מכוניות, הוא אסף מכוניות. מספרים בדיחה שפעם אמא שלו בא לבקר, הראה לה כל אושרו. אז הוא אמר, היא אמרה לו, ומה יהיה אם הבולשביקים יחזרו לשלטון? כלומר, אתה לא קומוניסט. פוטין הוא עשיר, כמה יש לו כסף פוטין? מיליארדים, 50-60 מיליארד דולר. 50-60 מיליארד דולר, פוטין. זה קומוניסט, זה... ויש אנשים אין להם מה לאכול, תתבייש. בשם הקומוניזם, זה קומוניזם. התחלפו. פעם, בעיר של הרב פיינשטיין, אמרו, יש בן אדם, יש לו שחפת. אז לא ידעו לרפא שחפת. שלחו בערים הגבוהים אוויר צח, אבל זה עולה הרבה כסף. אז אספו כסף. אמר, אם יש לנו שחפת, אספו כסף. הרב, אי אפשר. למה? הוא לא משלנו. מה זה הוא לא משלנו? הוא לא שומר תורה ומצוות. אז בגלל שהוא לא שומר תורה ומצוות, לא צריך לעזור לו. אף אחד לא רוצה לתת כסף, אני אסוף. הלך, אסף כסף, שלחו לו. אחר כך הייתה גזירה. כל הרבנים לסיביר. אז הוא הוזמן בפני ועדה של שתיים, קומיסר רוסי מרושע, ויהודי מרושע. קראו לזה יד, יד, וסקציה. יב סקציה. מה? יב סקציה. זאת אומרת, זה יהודי בוגד שעובד עם השלטון. חוקרים אותו, חוקרים אותו. פתאום אומר היהודי לקומיסר, תן לו ללכת הביתה, הוא קומוניסט. הוא קומוניסט? כן, הוא קומוניסט. למה? היה יהודי אתאיסט והוא אסף כסף בשבילו. אמר, איך אתה מכיר את הסיפור הזה? זה אחי. אז הנה, הרב פיינשטיין
הוא קומוניסט, ופוטין הוא לא קומוניסט, שיתבייש. לכן, יש ניצוץ של אמת בקומוניסט, הצדק החברתי. יש עשירים, יש עניים, מה זה? לא מדבר עשירים קצת, עניים קצת. עשירים מופלגים ואנשים, אין להם אוכל. כמה אחוז ילדים במדינת ישראל גונבים אוכל על פי דוח מבקר המדינה? 9%. כמה ילדים אוספים אוכל מפחי אשפה על פי דוח מבקר המדינה? 12%. זה נסבל דבר כזה? זה לא נסבל. זה לא ייתכן. אגב, בפחי אשפה יש גם אוכל נקי. יש אריזות, יש הרבה, גם בסופרמרקטים זורקים, זורקים, פחות. אבל זה שערוריה, הדבר הזה. לכן, אז יש ניצוץ של אמת בקומוניסט. זה איגרת של הרב קוק לראש אגודת ישראל, הרב גולדברג, אם אני לא טועה בשם. הקומוניזם הוא האויב שלנו, אבל לנצח אותו צריך לקחת נקודת האמת שלו ולהראות שזה אצלנו, שאנחנו יותר קומוניסטים מהקומוניסטים, שאם אנחנו נקיים כל מצוות התורה כמו שצריך, צדקה וחסד, אנחנו יותר מקומוניסטים. זהו. הרב ציודה, אביו היה שולח אותו לחוץ לארץ כל הזמן להסביר ליהודים בגלות וזה. היה נוסע באוניות הכי זולות, ישן על הסיפון. זה הכי זול, ישנים על הסיפון. גם אני כמה פעמים ביקרתי בארץ, ישנתי על הסיפון. טוב, איזה בחור בן 16 מהרבד עשה על הסיפון. הבאתי אוכל לשבוע, וישנתי על הסיפון. שירותים אפשר היה ללכת, מה אני צריך? גם מחנה, בני עקיבא, ישנים על באדמה, זה מאכפת לי לסיפון. אבל הרב ציודה היה מבוגר. אז הוא שילם קצת כסף למלאכים, המלאכים משמרות, יכול לישון במיטה שלו. מלאכים איטלקים, קומוניסטים שרופים. יום אחד ראו אותו עם טלית ותפילין. אמרו לו, מה? אתה אדם משכיל עסוק בשטויות האלה? כמובן הוא לא ענה. אחרי התפילה הוא אמר, אתם רוצים לדבר על זה? כן. אתם שונאים את הדת? כן. אתם שונאים את הדת, אבל לא למדתם את הדתות. לא למדתם באוניברסיטה מה זה דתות. לא. אז למה אתם שונאים את הדת? כי אתם רואים שהדת עשתה יד אחת עם הקפיטליזם ועם האימפריאליזם ועם השלטון, מה שנקרא ברית הכס והמזבח, ולכן אתם שונאים את הדת כי היא עושה יד אחת עם דיכוי עניים. אמרו, כן, זאת הסיבה. אבל התורה היא לא מדכא עניים, התורה נלחמת בשביל עניים. הנה מצוות צדקה ומעשר ותרומה ובלקט, שקרה, פאה וצדקה ועוד וקופים ועוד. דיבר, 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 דיבר. אמרו לו, אתה צודק. באמת שמנו לב, הרבנים שלכם הם לא שמנים כמו הכמרים. הוא אמר, אז זה בסדר, אני יכול להניח תלית ותפילין? אז אנחנו יותר קומוניסטים מהקומוניסטים. זה, אני צודק. ודאי אנחנו רוצים צדק, לא רוצים שאנשים יסבלו. לא אכפת לנו שיש עשירים. בועז היה עשיר מופלג, אבל הוא היה קפיטליסט, קומוניסט. הפועלים שלו אהבו אותו. יש מאמר של הרב קוק על 3 קפיטליסטים אידיאליסטים. בן ציצית הקצת, נקדימון בן גוריון ובן כלבא סבוע. אחד אמר,
אני נותן עצים לכולם, חינם, במצור. אחד אמר, אני נותן לחם ושמן, אחד אמר, אני נותן. אז הוא קפיטליסט, אידיאליסט. מה שאין כן, מרתה בת ביתוס, קפיטליסטית, לא אידיאליסטית. הולכת ברחוב, שמים שטיחים בדיין מגן, אני ממליץ שסוף סוף יצא מהישיבה הזאת קפיטליסט. שהוא אידיאליסט זה ברור, אבל פחות שיהיה קפיטליסט ויתן קצת כסף לעניים בישיבה וזה וזה. טוב, מי מתנדב להיות קפיטליסט, אידיאליסט? אף אחד, ידעתי. יעקב אבינו. מה? יעקב אבינו היה יהודי אחד, עלה מאמריקה. הוא אומר, כל כספי, מניות וזה, מפולת, כל כספי שעברתי בחוץ לארץ, הפסדתי. אמרתי לו, אמריקאי, צדיק כזה, אמרתי לו, זה כסף מחוץ לארץ. הוא לא שווה. זה אומנם מן הדין מותר, אבל יש תשובה של אבני נזר, שראו להחמיר, שלא. ויעקב אבינו רדף אותו אליפז, להרוג אותו, נתן לו כל כספו. אמר, אני לא צריך את הכסף של חוץ לארץ, לא שווה, קח אותו. אז אבני נזר מזכיר את זה, זה לא דין. מן הדין אפשר להשתמש פה בכסף שהרווחת בחוץ לארץ, זה חומרה. אמר, אתה רואה, מן השמיים חושבים שאתה צדיק כמו יעקב אבינו, הקדוש ברוך הוא יחליט שתחמיע. אז זה ניחם אותו על זה שהפסיד את כל כספו. טוב, אז אנחנו מחכים שיהיה פה קפיטליסט, אידיאליסט. טוב. תסתכל על הכסף של לבן, לא? נכון, אליפז זה לא קפיטליסט מארץ? אליפז...